הגמרא בבבא מציעא פ"ה עמוד א', אומרת הגמרא, כל המלמד את בן חברו תורה זוכה ויושב בישיבה של מעלה. כל מי שמלמד את הבן של החבר שלו תורה זוכה ויושב בישיבה של מעלה. אנחנו ביום כיפור מתפללים לקדוש ברוך הוא בישיבה של מעלה. כולם רוצים להגיע לישיבה של מעלה. אתה אומר לחבר שלך, בוא נשב, בוא נאכל, בוא נשתה, בוא נעשה ישיבה, בוא נהנה. לא מתקרבת אותה הנאה לישיבה של מעלה, אומר הזוהר הקדוש. שישיבה של מעלה, ישיבה השמחה ביותר, שיושב ליד מי שאמר והיה עולם, יושב ליד הצדיקים, יושב ליד הקדוש ברוך הוא. ומה משתווה צדיקים וקדוש ברוך הוא לעומת הצדיקים והחברים ובני אדם, בשר ודם כאן למטה? שהם יכולים להיות אחד, להגיד לך שתיים, לדרדר אותך, לשבש אותך, לעקוץ אותך, להסתכל על אשתך. אתה יושב פה עם איזה רב קדוש, אתה מתרגש. מרת הגמרא, אתה יכול לשבת עם רבי שמעון, עם רבי מאיר, עם משה רבנו, עם אברהם אבינו והקדוש ברוך הוא. איך עושים את זה? כל המלמד את בן חברו תורה זוכה שיושב בישיבה של מעלה. אם אני לימדתי עכשיו מישהו פה תורה, והילד הזה חזר הביתה יותר בן תורה, אוהב את השם, מקיים את המצוות, מהדר בהם, קלה כבחמורה הוא מקפיד, אז ודאי שאחרי שלימדת את התורה, אבא שלו ייהנה ממנו בסופו של יום. גם אחרי שיפטר ייהנה ממנו פי אלף. כי הרי הילד בא לעשות תיקונו של אבא שלו. בשביל זה אבא רוצה להביא ילדים, שהילד הזה יתקן אותי. אז אם אני פה יושב עכשיו וזכיתי ללמד מישהו תורה, ואחרי השיעור הזה הוא הולך הביתה והוא מתנהג בצורה הרבה יותר נאותה והרבה יותר ראויה, הרבה יותר מוסרית, הולך ושומע למה שהיום לימדתי אותו, כי אני מלמד רק תורה, מוסר, מצוות, דרך ארץ ומעשים טובים, אז ודאי שהוא יחזור יותר טוב. מי ינה מזה? אבא שלו, אמא שלו, אשתו, איתה אישה בשיעור שלי, אז היא תלמד איך להיות טובה יותר לבעלה, קדושה יותר לבעלה, צנועה יותר לבעלה, לא להסתכל בעיניים שלה על משהו אחר, לא להגיד על מישהו אחר, להחמיא למישהו אחר, לא לשמוע עצה של מישהו אחר, להיות כפופה וכנועה לבעלה. אז אחרי השיעור תורה, עטבתי איתה, עטבתי עם הבית שלה, עטבתי עם החיים שלה, עטבתי עם כל המשפחה שלה, עטבתי עם הנשמה ועם הגוף ועם הנפש שלה, גם אחרי המתים היא תהנה ממה שהיה בשיעור תורה. איך עושים את זה? צריך ללמד אנשים תורה, שנאמר, כל המלמד את בן חברו תורה, זוכה ויושב בישיבה של מעלה. אתה העלית אנשים למעלה, אתה החיית אנשים, אתה הקמת מהמתים, כל המחזיר בתשובה אומר הזוהר הקדוש, כאילו מחיה מתים בחייו. לא צריך להיות תנא, אומר הזוהר, לא צריך להיות בבא, אומר הזוהר. מספיק שאתה לקחת אותו, הוצאת אותו מהעבירה שלו, הוצאת אותו מהחיים שהוא חי אותם, הוצאת אותו מהשטויות שלו, הוצאת אותו מהאבונות שלו, הוצאת אותו מזה שהוא כל היום עושה רע לאנשים, עושה רע למי שאמר והיה עולם, ובסופו של דבר עושה רע לעצמו, עושה רע לילדיו. כי בנים הם המשך של ההורים, והם משלמים על טעויות של ההורים, שנאמר, אבות תאכלו בוסר ושיני בנים תכהנה. אומר, מעשה אבות סימן לבנים. אז אם אתה ישבת אותו, אם אתה תיקנת אותו, אתה בעצם תיקנת את כל הסביבה שלו, אותו, את העולם הזה והבא שלו. ואומר, אם אתה העלית אותו למעלה, אם אתה קידשת אותו, ודאי שאחרי 120 שלך, כל המלבד בין חברות תורה, זוכה ויושב בישיבה של מעלה. אם עכשיו מישהו פה יתחזק, והולך הביתה ועושה לאבא שלו כבוד, ואפילו אם אבא שלו לא הכי צדיק, לא הכי טוב, הוא לא אבא הכי מושלם, אבל הוא יודע, יום יבוא אבא זה ייפטר, אבא זה כבר בן 60, יכול להיות שמחר הוא לא יחיה, יכול להיות שעוד שבועיים יישאר לו, יכול להיות שעוד שנה יישאר לו. אתה יום אחד תתעורר, תהיה לא אלך אבא, יהיה לך חוסר גדול, ואז אתה תבכה, למה לא חיבתי אותו? למה לא יכלתי למחול לו? למה לא יכלתי להעביר על מידותיי? למה לא יכלתי להיזכר בדברים טובים שהוא כן עשה לי? למה הייתי כזה מטומטם? הרי הוא כן עשה לי טוב, הוא לא היה אבא מושלם, אבל הוא עשה לי טוב. הוא זיכה אותי, הוא חיבק אותי, הוא כן שילם עליי, הוא כן קילח אותי, הוא כן הוציא אותי. נכון, הוא לא אבא מושלם, הוא לא תמיד היה שם בשבילי, הוא לא תמיד הבין אותי, גם לא תמיד הסתדרתי איתו, אבל הוא היה אבא טוב, הוא היה אבא בסדר. ככה הוא גדל דפוק, הוא גדל עקום, אבל בסופו של דבר הוא ניסה להטיב איתי, הוא ניסה לעשות איתי טוב, הוא לא תמיד צלח לו, אבל הוא היה אבא טוב בסך הכל. אחרי שיעור כזה, בן אדם הולך הביתה, אומר, וואי, אם אבא שלי מחר ימות, אני באמת אצטער. באים אלה אנשים, אני, הרב, אני כל החיים למדתי כיבוד הורים, ותמיד אמרתי, תהיה בסדר, יום יבוא, אני חיום יבוא, ויום אחד אבא שלי הלך. ועכשיו אני מבין מה זה חוסר של אבא. עד שאתה לא מאבד אבא, אתה לא יודע מה זה חוסר של אבא.
הייתי אתמול בגבעת עדה, לפני שיצאתי לבר מצווה של משפחת ביטון, ואחרי זה נסעתי לשיעור בהרצליה לגברים בלבד. ובגבעת עדה ישב לידי בן יחיד להורים, אלירן המתוק, איבד אבא. הבן אדם לא בפוקוס. הבן אדם לא בפוקוס. כמה אנשים, אין לכם מושג מה זה מעלת זיכוי הרבים. שרוני, ציון, כל החבר'ה פה, קוראים לי לבוא פעם בחודש לדימונה. אנשים שעוד בכלל, כל אחד שדומה להם במעשיהם, כל מי שדומה לו במעשה, שקורא לבוא לשיעור תורה, שכל שיעור תורה משנה אותך, מוסיף לך, מרים אותך, מעלה אותך, נותן לך ידע, נותן לך מוסר, נותן לך תוכחה, אתה הולך ככה, אתה אומר, וואלה, מה, אז אבא שלי היה לו בסדר, אז אבא שלי לא עזר לי, מה, הוא חייב לי, הוא לא חייב לי, אבל אני חייב לכבד אותו, הוא היה בשבילי. לך, תרים, עצם זה שעכשיו אחרי השיעור, ילד פה מרים טלפון לאבא שלו, ואומר לאבא שלו, אבא שמה, אני אוהב אותך, מצטער, תקשיב, אני לא בסדר שם, אוי ואבוי לי, חטאתי, אביתי, פשעתי, מבחינת הקדוש ברוך הוא, זה שהזמין שיעור תורה היום, זוכה לשבת בישיבה של מעלה. ממשיך ואומר, וכל המלמד את בן עם הארץ תורה, אם אתה מלמד פה ילד שאבא שלו בן עם הארץ, הוא הבן של עם הארץ, אבא שלו עם הארץ. לא, יש לי שיעור שלם שהבאתי מהגמרא בפסחים ועוד מקורות, לא רק בפסחים, יש עוד מקורות. מה זה בור ומה זה עם הארץ, ולמה נאמר בור ועם הארץ? אם אתה זוכה למד ילד שאבא שלו עם הארץ, אם זכית למד אותו תורה, אפילו אם הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, גזרה שנגזרה מימי הבריאה, מימי היוולדך. אומר מבטלה בשבילו שנאמר, ואם תוציא יקר מזולל, כפי תהיה. רוני, אני רוצה שתקשיב, אתה מותק. בסדר? אני רוצה שתקשיב. אם אדם פה משתנה בעקבות השיעור שאתה מזמין, או אתם הזמנתם פה, אם אדם משתנה, אז קודם כל השינוי הזה הוא בזכות מי? שהזמין שיעור תורה, שנאמר גדול המעשה, מין העושה. מי יותר חשוב בהנחת תפילין, יד ימין שמניחה, או יד שמאל שמונח עליה? אומרים רבותינו, ודאי שיד ימין, ימין השם עושה חיל. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. איש ימיני, ימין. למה? אם לא היה את ימין, לא הייתי יכול להניח תפילין בשמאל. זאת אומרת שהיד שעושה את הפעולה היא יד יותר חשובה מהיד שעליה מונח. אם אני עכשיו לומד תורה ורוצה לזכות אחרים בלימוד תורה, איך הייתי מזכה אם לא היה מזמינים אותי לפה היום ומזמינים אתכם ומארגנים ומפרסמים ועושים פלקטים ועושים את כל ההכנות האלה? הייתי יושב בבית, נלמד את הילדים שלי רק, זהו. אבל יודע שיש אנשים שיש להם את מעלת זיכוי הרבים, שזה הזכות הכי גדולה ביהדות. אין זכות גדולה ביהדות, אין זכות גדולה, בכל היהדות, בכל התורה, בכל הראשונים האחרונים, מעידים, אומרים, כותבים, הזכות הכי גדולה ביהדות זה מעלת זיכוי הרבים. אז על אחת כמה וכמה אם לימדתי בן של חבר שלי תורה, יושב בישיבה של מעלה. אבל אם יש עליך גזרה קשה, גזרה שלך שלום, לא יודע איזה גזרה, נגזרה עליך. וזכית שבזכותך, בן של עם הארץ, חוזר בתשובה, בן של עם הארץ, מלמדים אותו תורה, תראה, לא כתוב המחזיר בתשובה. כל המלמד, עצם זה שהיום הוא פה למד, עצם זה שזכיתי פה למד. אז לא רק אני, יותר ממני, זה שהזמין אותי, אומרת התורה, במה הוא זוכה? שאפילו גוזר גזרה הקדוש ברוך הוא, אפילו כל גזרה שגוזר, הקדוש ברוך הוא מבטל את הגזרה הזאת בשבילו, שנאמר בירמיה ט"ו פסוק י"ט, ואם תוציא יקר מזולל, כפי תהיה. קודם כל ללמוד מה המעלה של מזכה הרבים. קודם כל שנדע את מעלת מי שמחזיר בתשובה אנשים. קודם כל שנדע בשיעור הזה בהקדמה איזו מעלה יש למי שמלמד יהודים, כל יהודי באשר הוא, על אחת כמה וכמה בן חברו, בן זר או בן עם הארץ, מלמד אותו תורה.